ערב טוב דנה, אחרי התקיפה בסוריה, ארה״ב צפויה להכריז היום על שורה של סנקציות חדשות נגד רוסיה ולהעביר מסר חד משמעי לגבי התמיכה של הרוסים במשטר אסד. כך לפי דברים שאמרה שגרירת ארה״ב באו"ם, ניקי היילי, בריאיון שלה לרשת פוקס. רשת CNN מדווחת הבוקר שהסנקציות האלה עשויות להיות מכוונות כנגד בנקים רוסים, כמו גם חברות שמספקות חומרים וציוד לייצור של נשק כימי. בינתיים בדומא שבסוריה נמצאים פקחי ארגון ה-OPCW, הארגון למניעת הפצת נשק כימי, ומנסים להכריע בשאלה האם הייתה או לא הייתה מתקפה כימית שם בדומא. בדיון חירום שהתקיים בהאג, הנציג האמריקאי של ארגון ה-OPCW אמר שייתכן שהרוסים חיבלו באתר וגם השמידו ראיות. בינתיים כאן בארצות הברית עולה וחוזרת השאלה בימים האחרונים, מהי המדיניות של משטר טראמפ מעכשיו ואילך לגבי סוריה? נשיא צרפת עמנואל מקרון טען שבשיחת טלפון הוא הצליח לשכנע את הנשיא טראמפ להשאיר את החיילים האמריקאים שעוד נמצאים על אדמת סוריה לטווח ארוך יותר. אבל אז הגיעה הודעה מהבית הלבן שסתרה את דבריו של עמנואל מקרון, ולפי הנשיא טראמפ עדיין מעוניין, כפי שהוא חזר ואמר בשבועות האחרונים, להשיג את החיילים האמריקאים שנמצאים בסוריה כמה שיותר מהר. לפי הדיווחים מדובר בכאלפיים כאלה. ובינתיים שגרירת ארצות הברית באו"ם, ניקי היילי, אומרת שארצות הברית לא תבצע נסיגה מלאה מאדמת סוריה עד אשר כל מטרותיה שם יושלמו. ואחת המטרות שצריכה לעניין במיוחד את ישראל בהקשר הזה היא גם למנוע את ההתפשטות וההשפעה המתרחבת של איראן באזור. עד כאן מארה״ב. תודה רבה טלה.